ערב טוב חברים, אנחנו בשיעור בעזרת השם מספר 18 שלנו. לא יודע למה אני מתחיל, תמיד יש לי low network connection. יש לנו פה הרבה תיקונים, מה שנקרא. יצרה. האמין לי, יצרה. אבל אם אתה תפתח, תגיד לי אם אתה שומע אותי, אני רוצה לראות אם אתה מצליח לשמוע, אם לא אני אעשה את זה מחדש. אנחנו רוצים להקדיש את השיעור הזה בעזרת השם, יש לנו שיעור לא ארוך היום. אני רוצה לסיים את הנושא, אחד החשובים ביותר בבני זוג בשלום בית. השיעור הזה אנחנו נקדיש אותו בעזרת השם לאישה שהיא חברת ילדות אולי של חברנו רני קובי שנמצא כרגע בארץ. היא נפטרה לא עלינו בשבת בבוקר, בחורה צעירה, אסתר בת רחל, ונקברה שבוע יום ראשון, אתמול אני מניח. והשיעור הזה יהיה לעילוי נשמתה, וכן לעילוי נשמת גבריאל סבוני. נפטר היום. אז רק תודיע לי אם אנחנו בשידור ישיר. כן, שומעים? הכל בסדר? מצליחים לשמוע? אוקיי, בסדר. כן. הם הגיעו, תעשו להם הודעות שהם יבואו. אני הבנתי שהזמינו פה בלי הנראה איזה ארבע מגשים, זה שלושה מגשים. בסדר, כל אחד יצא פה עם חצי מגש נראה לי. בכל אופן. לא, יבוא, יסתרבו, אנחנו במניין כבר יש, אה? נראה במזל טוב. בכל מי שכרגע תזכיר אותו בפיכם, וכן לרפואת כל מי שעכשיו תזכירו בפיכם, ולהצלחה בעזרה של זיווג טוב לחברי אבי ברקו, אברהם יצחק בן שושנה, בעזרת השם, נתבשר בשורות טובות בעניינו בקרוב. מורי ורבותיי, דיברנו פעם שעברה, וזה אני רוצה, אולי היום אני מקווה שאני אחתום את הנושא הזה, שזה אחד הדברים החשובים ביותר בבני זוג, והם התקשורת. התקשורת הבין אישית, רוב התלונות שאני שומע מאנשים, מזוגות, גם מכאלה וגם כן. אתה לא רואה שאנחנו בשידור? אם לא תזהיר אותי, תגיד לי. לי כתוב לי לייב. אוקיי. אוקיי. אז תעשה מחדש, שמישהו יסתכל, נו. כי לי כתוב לי לייב. בכל אופן, אנחנו בעזרת השם נתקדם לנושא שהוא חשוב מאוד, לא בחינם, לא בכדי. השיעור שלנו נקרא שיחה ממתינה. אני אשמח, תודה. שיחה ממתינה, ומי ממתין למי? על איזה שוחה מדובר? מה זאת אומרת, דבר? כתוב לי שזה בסדר. אז אתה שומע אותי, כן? אוקיי. לא, זה מדקה ו-11. דקה ו-11? שלום, עכשיו כבר לא. שלום, אנחנו ממשיכים, זה החלק בייס פארט 2, נאו. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אני צריך שתגידו לי, תנו לי פידבק אם אתם רואים. כי זה מספר 2, תשמעו את הברכה בסוף. טוב, אני אשמח שכולם יתיישבו ולא יתעסקו במלכודות של עכברים למשל. אנחנו נמשיך, בעזרת השם, נסיים את הנושא שלנו. יש? יופי. מורי ורבותיי, תשימו לב, היום לא בחינם, לא בכדי, כמו שאמרנו, קראנו לשיעור שלנו שיחה ממתינה. מי עושה את השיחה? מי ממתין למי? אחד הדברים הקשים ביותר לגבר זה השיחות. דיברנו על זה בעבר. מצד אחד, האישה כולה שיחה, כולה דיבורים. זאת אומרת, ממה שהיא בנויה, זה ברוחניות, זה בדיבורים. ואנחנו לא. איך אנחנו פותרים, איך אנחנו מתקדמים, ואיך במעט הזמן שלכאורה אנחנו מקדישים, אנחנו בעצם יוצרים איזושהי אווירה ותודעה אצל בן הזוג. הנה אני מקשיב לך. רוב פעמים אני שומע, הוא לא מקשיב לי, ואם סוף סוף הוא יושב לדבר, אז הוא מתעסק דברים אחרים. וכבר שאלנו שבוע שעבר, מה קורה באמצע, שאתה עוסק במשהו. אז למדנו שצריך להפסיק הכל, להתמקד במשוחח. בכלל, זה טוב לאדם שרוצה לעסוק במחירות. אתה צריך לחייך, אתה צריך לאהוב מה שאתה עושה, אתה צריך לדעת מה שאתה מדבר. ליצור קשר עין, כמים הפנים לפנים, כלב האדם לאדם. עד כאן דיברנו. יש דברים שקצת קשה מאוד להתמודד איתם. דוגמה, דברים שבני זוג מתלוננים אחד על השני, כגון דיבור בקול רם, או תיקוני לשון.
אני מדבר יחיד, אמרת לי רבים, אני אומר רבים, אמר לי יחיד, פרטים כמו בערב, אני אמרתי לא, זה היה בצהריים, מספר אנשים, 150, לא, זה היה 162, התמקדת לי על דברים שוליים, מוצא לי את החשק לדבר, אני גם עושה לי את זה לפני אנשים. איך אנחנו מתגברים על הדבר הזה? מה אנחנו... לא פעם ולא פעם. לא פעם ולא פעם, זמנים, תאריכים. אמרת לו, מה אתה מדבר? איזה יום שלישי? יום שלישי בחלינו בטבריה, אתה מדבר על יום שני. אז הם הוציאו אותי מהכיוונים. כמה פעמים אני אומר לגברת, לא להעיר לפני אנשים, גם אם טעיתי בים, בימים, בתאריכים, בזמנים, לא להעיר לי. זה לא, אני צריך להעביר את הסיפור. תני להעביר את הסיפור. את עושה לי את זה עם משפחה, עם אנשים שאני לא מכיר, או כן מכיר. דרך אגב, זה גם הוריד לאדם הדובר את הביטחון. אתה כבר יוצא מהכיוון. בכל אופן, דיברנו, והפתרון שנתנו לזה הוא שהזוג, בני הזוג צריכים לשבת ולדבר ולא ליצור ויכוח או מבטים כאלה מכוונים וזועמים אחר כך בשני, כי הסביבה קולטת. אנשים רואים משהו מתרחש בבני הזוג. הזוג חכם צריך לדעת לשפר עמדות. לא להישאר באותו מקום כל החיים. אני ככה, היא ככה, עזוב. תודה לאן, יש לנו 4-5 ילדים לגדל, כך וכך ילדים. זהו, יש אנשים שלא מתגרשים. וזה סיפורים של יום-יום. בגלל שלא נעים מהמשפחה. לא טוב לשידוחים של הילדים. אחרי שהאחרון התחתן, אנחנו נתגרש. בינתיים, שנים, סובלים. לא יודע אם אתם מכירים, יש מקרים, בלי להזכיר שמות, שאנחנו אנשים כולנו שותפים ומכירים, שנשארו זוג עד קלות הנשימה ממש. הילד התחתן, ואז התגרשו, ואז הסתבר שהם החזיקו כך, ב-15 שנה הם מחזיקים ככה, אז למה סבלתם? ואיפה, האם ישבתם לדבר? האם ישבתם לישר מחלוקות? לא תמיד זה מצליח. לפעמים אין עם מי לדבר. לפעמים, רבותיי, האישה יש לה נכנסת למראה שחורה. כתוצאה מלידה, ממצבים כאלה ואחרים, לפעמים הבעל. יש טיפולים, יש הדרכות, יש הנחיות, איך ואיך, איך אפשר לשפר? איך אפשר לשפר את הזוגיות? לא תמיד זה מצליח. אין מצווה לסבול. יש מצווה להתחתן, תדעו לכם, יש בתורה מצווה להתגרש. יש מצווה להתגרש. כשאומרים לך מצווה, לא הכוונה עכשיו מצווה בשמחה, חס ושלום. כן. אלא מהי? אדם שהגיע אל מבוי סתום, וזה לא עובד, זה לא מסתיים מילתא, אז זה צריך לחתוך, מה לעשות? לפעמים בלב כבד אנחנו מסכימים עם בן הזוג, כן, אין לך מה לחפש עם בת הזוג שלך. או אין לך מה לחפש עם בן הזוג, בעיקר כשמדובר באלימות פיזית, כזו או אחר. טוב, עד כאן אני חושב שדיברנו על דברים אחרים. כתוב את זה בתורה, בפירוש, בכתב, בכתב כריתות. נכון? בתורה כתוב, לא כתוב גט, לא תמצא בכל התנ״ך את המילה גט. כל כך, זה הקדוש ברוך הוא, רוצים להראות לך שזה רחוק. והביחד, זה מה שדווקא מחבר בין בני זוג. אתם יודעים שתמצאו, תחפשו בכל התנ״ך, לא תמצאו גם את האותיות ג' וט' שכנות. אין שום מילה תנ״כית, עד כדי כך, העניין של גט, הוא דבר מאוד... אתם יודעים שביחד זה ההפך מגט, נכון? אתם יודעים מה מפריד את הביחד? גט. קחו את האותיות ביחד, מה יש בין ב' לד'? מה יש בין ח' לי'? מה יצא לנו? גט. ככה כל כך רוצים להרחיק את ה... גט מהבית משפחה. קודם כל צריך גישור, קודם כל צריך לדעת איך ליישר את ההדורים. למעשה הבעיה שרוב המאזינים שאנחנו מדברים, בעיקר בשיעורים, וזה דברים שחורה לי. אני מאוד מעריך אנשים שבשיעור מקשיבים, ואחר כך אפילו מנסים ליישם, כי זה כל הרעיון, לשבת, ללמוד, ולהגיד לי, הרב, ניסיתי כך ועשיתי כך, ואני מקבל טקסטים מריטים מאנשים שאומרים לי, ניסיתי ובדקתי וחקרתי, ומה אתה אומר? אתה תחזור על העניין הזה, תדגיש לי את הדבר ההוא. אתה לא בסתם בשיעור לשמוע, יופי, עברתי שעה, הלכתי הביתה. אתם מכירים את ההוא הגנן? סיפרתי לכם את הסיפור עם הגנן שהיה לו את הקטר? אתם מכירים את הסיפור עם הגנן והקטר, אבירן? איזה הסיפור עם הגנן ו... הגנן אחד עשה עבודה בשכונה,
עכשיו הוא מגג בזה, פתאום הוא קולט אצל השכנים שם, יש להם עץ קלמנטינות, חבל על הזמן. אמר, יא בבא, איזה קלמנטינות, מה זה, הקלמנטינה הזו קורצת לי, חייב ללכת לטעום אותה. הסתכל ימין השמאלה, אמר, בשביל מה השם נתן לי ביד קטר, אם לא בשביל להשתמש בו. זה הכל מדי שמיים. חתך את הגדר, נכנס לה, הוא טיפס על העץ, הוא אוכל לו קלמנטינות, הביבי, אין מהר. הרב של השכונה עובר שם, רואה את הגנן על העץ שם, אוכל קלמנטינות. אומר לו, סלח לי, מה זה? מה אתה עושה? אתה יודע כמה עבירות אתה עברת עכשיו? לא תשיג גבול עריך, לא תגנוב, ולא תחמוד, וכמה אתה זה, וימירו אותך, וגם יש פה מרית עין, ואנחנו החיים יכולים ללמוד ממך, מה אתה עושה? זה שלך? אתה מקום לעבוד דוגמה, ועם הילדים שלך, ואיך ילמדו בקיח, 10 דקות אתה לא רוצה, הוא אוכל שם על העץ. הוא אומר לו, אחרי 10 דקות, תגיד לי, אני מדבר איתך כבר 10 דקות, אתה ממשיך לחוק קלמנטינות? הוא אומר לו, הרב, אתה לא יודע איזה כיף זה, לאכול ולשמוע דברי תורה. תשמע, אתה מדבר עם אנשים, הוא אומר, כן, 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 בא לשתו, מה את זה היום, איזה בטיחות, הצחיק אותנו, נפלנו על הרצפה. הלו, באת לסטנדאפ קומדי? טוב שיש הומור, יש לנו שיעור שמעביר מסר, הכל טוב. אבל מה אתה לוקח עם זה הביתה? מה אתה עושה עם כל השיעורים שלמדנו, תודה לאל, בלי הנהרה? חי. מה זה חי? שיעור מספר 18 היום. מה לקחת הביתה? מה עשית? איך עברת את המסר? איך שיפרת אצלך? מה התקדם? אהבת, מנשה? אהבת את הקלמנטינות? קודם כל, שתדעו, רוב המאזינים חושבים שאני לא מדבר אליהם. זה מישהו שהם מכירים. וואלה, רעון טוב, אני אדבר עם אח שלי. אני אדבר עם אשתי, וואלה, כל מה שדיבר עליה זה בעצם, זה לא על אשתי, אני אעביר לה את כל המסר, זה לא עליי. קודם כל, ננסה לראות איפה הדברים נכנסים אצלי. איפה אני משפר. אם לא, אתה בסדר, אתה לא צריך לבוא לשיעור, אתה צריך אולי, לא יודע מה, ללכת להעביר שיעורים, תקן אחרים, אני גם תקן את עצמי. אין אדם מושלם. כל פעם שאני לומד, אני לומד דברים חדשים. חיים זה דברים דינמיים. יש דברים שאנחנו לצערנו לא מודעים לזה. גם זה קצת נגענו בשבוע שעבר, כיוון שהאישה למעשה, היא מתמודדת עם הקשיים היומיומיים בבית עם הילדים. ואחת מהטענות הנפוצות שאתה שומע, לא זוכר אם דיברנו על זה פעם שעברה, והנביא היום נביא לזה עניין, תראו מהתורה שלנו הקדושה. אתה שומע שאישה אומרת, בוא נעיץ לה כל דבר, כל זבוב עושה לי פיל. איזה סצנות. אתה יודע מה? אני כבר אין לי כוח לשמוע. מתקלקל משהו קטן. לא יכולה, זה לא עובד לי, זה נשבר, כמעט נשרפנו. כמעט... לא יכול לשמוע כבר. התורה מביאה לנו סיפור על רחל אמנו. בסיפור של רחל אמנו... אמן. רחל אמנו הייתה עקרה, רוצה ילדים. תראו מה הרמב"ן כותב, בא לבעלה, הצדיק יעקב. ומה היא אומרת לו? הייתי מצפה שהיא תגיד לבעלה, תתפלל עלינו שיהיה לנו ילדים. היא אמרה לו, אמרה לו, אבל איך היא אמרה לו את זה? בא ליעקב הצדיק, יעקב אבינו, רחל הצדיקה ואמרה לו, ותאמר אל יעקב, אבל לי בנים, ועם עין? מה? מתה אנוכי. אני מתה, אני מתה. איזה הגזמות. איפה, איך הגעת לזה? יש נשים עקרות. הן חיות בסדר גמור. לא יודע, בסדר גמור, אבל הן חיות. בא, אם ילך ילדים, תמות יחד שלום. יש לצער, אינו עקרו בלי ילדים, אז מה קרה? יש לפעמים גזרה שלא על אף אחד. כל יושבי השולחן כאן יזכו לפרי בטן. בריא וטוב, בנים ובנות. אבל קורה לעיתים שיש גזרה על אדם שלא יהיה לו. אתה עדיין חי, זה התיקון שלך, השתדלות יותר אתה צריך לעשות. מה את מגזימה? בא לי יעקב, לא, אני מתה. התורה כתבה את זה. רחל אמנו אמרה לי יעקב הרבה דברים. יעקב אמר לרחל הרבה דברים. התורה ציינה את הדברים המעטים, זה אחד מהם. כותב הרמב"ן על זה, הרמב"ן, ובעבור שדיברה דרך געגועי הנשים האהובות להפחידו במיטתה, מאיימת. איך הגיב יעקב? חרה פה כעס. ולכן אמר לה שאינו במקום אלוהים שיפקוד עקרות.
מה אמר לה, תחת אלוקים אני? למה הוא הגיב בכעס? איך היא באה אליו? בתרועות, בחצוצרות, בדרמות נקרא לזה. מתוסכלת. אז מה גרם לרחל אמנו לעשות את זה? אתה יכול להגיד לי? בוא נרד לסוף דעתה. כי כל החיות של האישה, כן? כל הדמות שלה תלויה בילדים. כשמגיעים הילדים לעולם, היא שלמה. כל העולם שלה שלם. אוקיי. אז בוא נשאל את זה ככה. למה בעצם זה קורה הרבה פעמים שהאישה עושה סצנות, מריבת הכל, מגזימה? למה זה קורה? זה דבר טבעי? כן. דבר טבעי שהבעל לא נותן מספיק תשומת לב. יכול להיות. אז מה שאתם אומרים בעצם, מה היא מנסה להשיג? תשומת לב. זאת אומרת, יש פה איזשהו פגם או שזה בסדר שיהיה ככה כל החיים? אנחנו מבינים שהאישה מנסה לקבל תשומת לב, אז היא רואה שאם מדברים איתך באופן רגוע, שום דבר לא קורה. דברים יכולים לקלקל בבית, אם לא נופל לך המנורה על הראש, אתה לא נוגע בזה. אצל אחרים אתה רץ לטפל. דני, בוא צד, איפה אתה? אני מגיע עם פלייר. אתה ראשון אצלו בבית, אצלך בבית לא נוגע. תכף יבוא משה, אברהם, יצחק, כן. היא מתייאשת. היא מבינה שבלי סצנות שום דבר לא זז בבית הזה. רבותיי, בעצם זה כמו שחקן בהצגה. שצריך להרים את הכל, הוא מרים את הכל. שצריך לעשות בכי, בכי, צחוק, צחוק, שקט, שקט. למה השחקן בהצגה עושה את זה? הוא מנסה להעביר מסר. אם הגענו למצב שהאישה בבית צריכה לבכות, להזיל דמעה, לצעוק, להרים את הכל, לעשות סצנות, זה אומר דורשני. מה זה אומר? היא מנסה להשיג משהו שהיא לא מצליחה במילים פשוטות ורגועות. אוקיי, נניח שאתה נענה לכל דבריה, היא ממשיכה כל יום לעשות סצנות וצעקות, היא נורמלית? משהו פה משובש. הרי אם היא לא מצליחה להשיג, היא עושה סצנות. עכשיו שהיא משיגה, גם כשהיא מדברת באופן רגיל, רגוע, יפה, נחמד, נעים, אז למה לצעוק? משהו משובש קצת, אני חושב ככה. אמן. אמרת דברים נכונים, המראה, המראה של הבעל גם. זה אמרנו בתחילת השיעור, כי מה עם הפנים לפנים? איזה כל התסכולים נובעים בדרך כלל גם, לא בדרך כלל. הרבה פעמים מהבעל. אני לא יודע להגיד לך אם זה בא מהבעל, יכול להיות שכן. יכול להיות שיעקב אבינו, אתה יודע כמה יש צדיקים גדולים, אתה יודע כמה יש צדיקים גדולים שהילדים שלהם הולכים לאיבוד? הוא עסוק בתורה ובלימוד. הוא עסוק בהנהגת הקהילה, והילד שלו נופל בין הכיסאות. לא אחת ולא שתיים. אני לא רוצה לדבר על רחל ויעקב, אני לא יודע. זה דבר טבעי. התורה לא חסכה ולא התקמצנה על מילים כשזה הגיע לחינוך של עם ישראל. יכלו לכתוב דברים נוראים. מלכים עצומים שכתבו ספרי היסטוריה, הם שכתבו את ההיסטוריה. כשהפסידו, כתבו שניצחו. כל הדברים, פשעים שעשו, העלימו. אתה יודע מה? למה אני הולך מלכים בהיסטוריה? קח את הערבים שקוראים לה, קוראים דמתקרים פלסטינים. המצאו לעצמם מילה. נגיד נקרא להם פלסטינים. קח את המצרים. הם ניצחו את כל המלחמות. 67, 48, 73, כל הם רק ניצחו. יש להם מוזיאון לניצחון במצרים, לא משנה שקבעת להם את סיני, והם ברחו והשאירו את הנעליים במדבר, הם ניצחו. התורה והגמרה לא חסכה מילים, יש דברים נוראים שכתבו על גדולים ועצומים, רבנים, תנאים, אמוראים. למה? כי זאת תורת אמת, זה הבדל בין תורת אמת לשקר. אחד הדברים שקורים בשיחות, וזה נרימים לנו להנחתה כל הזמן,
זה אני אומר עכשיו גם לגבר, גם לאישה. שלא מומלץ לתקוף בשיחה אישה על דברים שליליים שהיא בעצמה אמרה על עצמה. דוגמה, תנו לי דוגמה. יום אחד זרקה, אני לא יודעת לשן, לא יודעת חבז, אני לא לעזור בשעור הבית, אין לי סבלנות. כן, אני לנהוג, אני גרועה בנהיגה, אני מודה, אני גרועה בנהיגה. אמרה את זה, אתם יודעים, דברים נאמרו בשעת רצון. זה לא מוסיף שם. כן, זה דברים ש... זה מין וידוי כזה, שהאישה אומרת בשעה שהיה נחת, שהיה כיף להגיד את זה. אתה עכשיו הכנסת את זה לארסנל, שמת את זה בפגזייה, והפעם הבאה שזה יוצא, אתה אומר לה, את בעצמך אמרת, את לא יודעת בשל, מה זה הדבר הזה? אני אמרתי, את אמרת. למה לא טוב להגיד את זה? היא אמרה, אמת. למה לא טוב? דברים כאלה יכולים ליצור קשר, יכולים לקרב את הזוגיות. אני לא מדבר איתכם על דברים כאלה, לא תיפתח לפניך. זה הכל. מכאן ואילך, תדעו לכם שאדם חוזר על פגעי, מי שאומר דברים כאלה, שהוא מודה... לא תסמוך עליך. שמודה בנגעי עצמו, נקרא לזה ככה, למרות שאין אדם רואה בנגעי עצמו, תדעו לכם שאתה מעלה את זה על השולחן עוד פעם, מכאן ואילך תיווצר חסימה להיפתח ולדבר. הוא אומר לו, יופי, אני מדברת איתו, הוא אחר כך משתמש בזה כנגדי. Whatever you say will be used against you in the court of law. אז אי אפשר לדבר איתו. אי אפשר לדבר איתה. מישהו פה לא מסכים איתי? כמה זה קורה לנו כל הזמן? אז מה הפתרון שלנו היום? היום אולי בעשר רבע שדחה האחרונה שלנו, אנחנו נדבר איך צריך לעשות שיחה נכונה. עד עכשיו למדנו מה לא לעשות, מה לא לומר. אני רוצה לומר שהשיעור הזה... וואי וואי. רגע, רגע, אני רוצה להגיד שהשיעור... חבר'ה, חבר'ה, זה צריך לעשות מזונות, רגע. הלוואי שהיו באים לשיעור עם ההתלהבות הזו. יש שיעור! או, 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 היה, היה. בוא נה, אני פחות ממופלטה. ההוא שמה בקצה נרדם, רק זה, לא רוצה להגיד בקצה, לא משנה. כי היום עוד שנייה אני מצלם. אז רגע. מה רגע? לא, לא, בסדר, תעשו מזונות, תעשו מזונות. אני יודע שאני לא עובר, לא תחסום שור בדישו. אם עדן, שמופליטה. לא, לא, תודה, לא יכול לאכול לדבר. אוקיי, רבותיי, אתם רוצים לקחת, תקחו ולאכול בשקט. אני מבקש שם בסוף ללעוס בשקט, כן. או, השיעור הזה הוא בחסות משפחת נעים, לעילוי נשמת. שמעון. בן. פרץ אלוש. טוב, אנחנו ממשיכים. איך אנחנו עושים שיחה נכונה? עכשיו למדנו איך לא מדברים, מה לא עושים, אני בטוח. אמן. אני אומר שיש לכם בטוח 1001 דוגמאות. בסיעת הדשמאיה. אנחנו יודעים איך עושים שיחה נכונה. קודם כל דיברנו שחייב להיות שלב ראשון, מתחיל, נאמבר 1, א', תנאי סביבה נוחים. פירוש, לא בשעת לחץ, לא בשעת כעס, לא כשחוזרים מהעבודה, לא לפני אחרים. יש לעיתים, האישה מתה להגיד לבעל משהו, אבל הוא קולט שמסתכלים. אז הוא, לא עכשיו, לא עכשיו. אז למה אתה אחר כך? אמרו לא עכשיו, אז היא לא מדבר שם. הוא רומז לה, היא לא קולטת, היא כולה רגש, היא רוצה שאת פוצץ עליו. צריך לסכם את הדברים מראש, אנחנו רוצים לדבר לא לפני אנשים. לא צריך גם לרמוז, יש לנו מספיק זמן לדבר באוטו, יש לנו מספיק זמן לדבר בחזרה הביתה, יש לנו מספיק זמן לדבר בבית. נכון, לעתים אנשים מקשיבים. אתם יודעים איך אפשר לשמור סוד? לעתים. איך אפשר לשמור סוד בין שניים? רק אם יש אחד מאמת. אין, זה לא סוד. רבותיי, והעוף יוליך את הכל. יש מושג שאומרים, כביסה מלוכלכת. כבשים בבית. יש בזה חוכמה גדולה, תדעו לכם. אמן. לא נראה, אני רואה בכל המרבה הרי זה משובח. אשריכם. לא, לא, בסדר, בואו, אנחנו גם לא אכלנו אתמול. תשמור אחר כך אולי. אנחנו בן תשמור, תודה רבה. בקיצור, אנשים מרגישים בלחץ, אני לא יכול, מקשיבים לי פה, זה לא מתאים, יש אישה, מתכנסים, אתה יודע, יש איזה שולחן, יושבים באיזה אירוע, עכשיו יושבת ליד בעלה, יש לה את ההזדמנות לתת לה, יש לו הזדמנות להגיד לה כל מה שהוא רצה, אבל זה לא הזמן שתהיה בריא.
לא לפני ילדים. בקיצור, רבותיי, ליצור תנאי סביבה נוחים מבחינת זמן ומבחינת מיקום, זה א' ב'. בלי זה, חבל לכם על הדיבורים וחבל על השיחות. יכול להיות שאחד מבני הזוג בכלל לא מקשיב לך. הוא בלחץ שלא יקשיבו, הוא אומר לה, כן, כן, הוא רק מחכה שיתסיים. כן, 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 בסדר. לא, לא, נדבר על זה, נדבר על זה, כן, נדבר. הוא מפחד, הוא מסתכל שלא יראו. לא מקשיב בכלל. אחר כך היא מאשימה אותו, לא הקשבת לי. אבל אני דיברתי איתך, אבל נכון, אמרתי לך, מתי אמרת לי? הוא לא הקשיב, למה הוא הסתכל שלא מקשיבים? איך? הוא דרוך. כדי ליצור תנאי סביבה נוחים, צריך לדבר עם האישה. האישה צריכה לדבר עם הבעל. ראינו טוב, בוא נדבר על זה, שעה כזו כזו, בזמן כזה וכזה. יש מרבותינו שממליצים, פסיכולוגים הממליצים, לשבת אחד מול השני, ואם אפשר להביא כיבוד, עוד יותר טוב, הרי זה משובח. הבנתם עד כדי איפה זה מגיע? לא שיחה דרך אגב, לא בדרך לאוטו, לא בדרך לזרוק את הזבל. אדם יכול ליצור לעצמו תנאי סביבה נוחים איך שהוא רוצה, יכול לדבר פעם ביום, יכול לדבר פעם ביומיים. יש כאלה שאוהבים ללכת בערב שבת, אחרי האוכל, יכולים להוריד את האוכל, בוא נה, יש לו חצי שעה, 45 דקות עם אשתו. יכול להעביר הרבה מסרים? למה לא? אני בעד. נכון, עסוקים כל השבוע, עד שאני בא הביתה היא רדומה. עד שאני יוצא לבית כנסת, חוזר, היא כבר לקחת הילדים. אנחנו מתקססים, יש וואטסאפ, זה לא רוצה לדבר איתה. מצאת שבת זמן, דבר איתה, מצוין. אבל הילד נלווה אלינו. טוב, אז אם אפשר להשאיר אותו בבית, יש גדולים, אחים לשמור. בבקשה, אם לא, ליצור זמן אחר כך, אחרי שהילד יושן. תודה לאל, היהודים, יש לנו כל סוף שבוע מסיבה. כל סוף שבוע יש לנו חג. קוראים לו שבת. השבת הזו אפשר לנצל אותה גם לדברים הללו. זה חלק מעונג שבת. אז כמו שאמרנו, צריך שיהיה זמן, הליכה משותפת, יכול להיות יציאה לקוס קפה, ליצור אווירה של יש זמן לדבר. אז אישה אומר, טוב, רגע, אני, איזה יום, חמישי בר מצווה, לא זמן מתאים לדבר, שבת אני אדבר איתו אחרי שנלך באוכל, אחרי להוריד את האוכל נדבר איתו. היא לא בלחץ, יש לה זמן לדבר איתך. עוד דבר, מומלץ ביותר, על הבעל ליזום שיחה עם האישה על העבודה שלה. שמעתם? אני חוזר שוב. האישה עובדת בחוץ, היא תחת לחצים. תודה רבה, הנה הפיצות הגיעו. ברוך השם, השיעור שלנו שופע דברים טובים. ליזום שיחה על העבודה של בן הזוג, של האישה. למה? תגידו לי למה זה טוב. מה זה יוצר? זה מגביר תחושה של? אכפתיות, עניין. תמיכה, מה עוד? שותפות, מעניין אותי מה שאתה עושה. אני לא סתם בא לשמוע רכילות. מה היה לך? איך עברת את היום? לא סתם. יש כאן יחסים, שלום, מה יש? מה, איך היה היום? הוא שואל אותך היום, הוא בדרך למקלחת. מה שאלת? אתם מכירים את זה שואלים לך, מה נשמע מה העניינים בדרך אגב? הוא לא באמת מעניין אותו מה נשמע מה העניינים. כמה אני... אני מראים לך להרבה הנחתות בשיעור הזה. כמה פעמים באמת מישהו עצר לידך ושאול אותך מה נשמע מעניינים, הוא מעוניין לשמוע מה נשמע מעניינים. ואיך אתה יודע? הוא מקשיב, והוא גם אולי מציע פתרון. אחד כזה באמת יקשיב לך. אין הרבה כאלה. אין הרבה כאלה. אמת, מסכים איתך לצערנו. בוא אנחנו נהיה כאלה. אנחנו נזכה בחסד. אנחנו נזכה במצווה העצומה הזו של חסד. תגידו, קרה לכם שאחרי חתונה, אני אומר עכשיו לאלה שרווקים, זה יקרה להם אחרי חתונה, ש... הם פתאום מגלים דברים על העבר של הבן זוג שהם לא מודעים להם. שמעתם על מקרים כאלה? כן. לא חייב להיות משהו דרמטי, דרסטי, שהוא פעם, הפעם היא הייתה גבר. היום היא אישה, לא דיברתי על זה. דברים של... אתה מגלה, דברים שאתה מגלה לאחר ליל הכלולות, למשל. זה קורה הרבה. האישה מאוד מאופקת, האישה יכול להיות מאובנת, האישה לא משתפת פעולה. ואתה לא מבין למה. עוברת לה עוד שנה, ועוד שנה, ודרכים לא זזים. אולי יש פה שם ילד. ואז מגלים, אולי משמועה כזו או אחרת, שהיא עברה איזושהי טראומה בילדות. או איזושהי התעללות, או דברים כאלה ואחרים.
זה דברים שקורים כל יום. יש טראומות כאלה ואחרות, אלא גם לבעל וגם לאישה. כלל ראשון, לעולם, לא לנסות לחלוב את בן הזוג על מידע שהוא לא מרגיש בנוח כרגע לשחרר. זה יכול ליצור מצב של עזוב אותי בשקט, קח גט, תן לי גט, אני לא רוצה לצאת מהמשולש הזה, מהמעגל האהבה הזה. יש דברים מלחיצים שיכולים לגרום לאדם צער כל כך גדול, שהוא מתכנס עוד יותר בתור עצמו. אז איך אנחנו פותרים את הבעיה הזו? יש אישה עם עבר לא מפואר, עם בעיות כאלה ואחרות. דבר ראשון, מה זה, הקפיץ את השולחן, כל המופלטות כמעט עפו. דבר ראשון, מילת המפתח שתמיד דיברנו עליה, זו סבלנות. כשהאישה תרגיש שאתה שותף, שאתה בן זוג ראוי, יום אחד היא תיפתח לאט לאט. וגם אצל הבעל. נשים יקרות שמקשיבות לנו. שהבעל יפתח בך וירגיש, מה, הוא לא בוטח בי? אני אשתו. אבל לחבר שלו מספר דברים שלך הוא לא מספר. כי הוא מרגיש איתו יותר סחבק ונוח. כי הבעל לא חופר. זו מילה חדשה, חופר, קודח, קודחת, חופרת. מילים של הדור שלנו. סבלנות. כדי ליצור אווירה נעימה שהאישה יכולה להיפתח לבעל, שאל אותה על דברים שהיא עשתה. מתחילה תרבות של שיח בין בני הזוג. יום אחד, ויפה שעה אחת קודם, יום אחד היא תיפתח, אני מדבר איתך כבר חופשי. זה לא של, יש הרבה נשים שאומרות, דרך אגב, כשאני אומר הרבה נשים, אני אומר פה, זורק פה דברים שנאמרו לי, אז אני רוצה, אני אומר את זה פתוח. אני מעלה את זה לדיון, כדי שהגברים שנמצאים או ששומעים אותנו בשיעורים, יבינו את המסר שאנחנו נסים להעביר. אומרת אחת הנשים, אצלי הבעלי, הוא הכל טכני אצלו. טכני. מה שנשמע, מה צריך, אז אלוף האלופים, צריך לקנות, עושה קניות. צריך תדלק את האוטו, תדלק, כספים, חשבון, הכל הוא דואג. הכל זה טכני. אתה מרים יד לשאול או להגיד זה אני? אבל דברים של שיחה אל תוך הלילה, לתת מילה טובה. איך היה צריך בעבודה? ספרי לי, באמת. בוא נעשה הליכה של איזה רבע שעה, חצי שעה, ספרי לי איך היה. לא קורה, היא לא רואה את זה בדמיון הרחוק שזה יקרה. אומר מנשה, ככה נבראנו. מי יותר רגיש, הגבר או האישה? רגע, חברים. אבל הרב, יש אופי כזה של אנשים, יש אופי כזה של אנשים. לא, אני אומר ככה נבראנו שאנחנו כאילו, אנחנו צריכים לעשות. אדם, אני אמרתי, אדם. אדם, אם צריך את הבא, רגע, צריך לתת לך את הרבה, רגע, צריך זה, רגע, פה את נמדכת, לא, אתה צריך לסופר. לא, נכון, אתה פותח שיחה. אבל אני לא אומר שאני עכשיו עם החברים, אתה פותח. רבותיי, מבחינה רוחנית, יש הבדל גדול בין גבר לאישה, אנחנו יודעים את זה. לא בחינם, האישה ברמה רוחנית יותר גבוהה. הגבר יותר מרגיש אפס, תקשיבו אותו מה שאני אומר עכשיו, מאשר אישה יכולה להרגיש אפס. למה? בטבע של האדם, האדם נברא ממה? מעפר. האישה נבראת מאדם. מה זה אומר? גבר אפשר להביא אותו שירגיש כמו עפר ואפר, הוא יחזור למקור שלו. אישה מקסימום היא תרגיש, הגיעה לדרגת אדם. הבנת? הרוורס שלה הכי רחוק יכול להגיע לאדם. אצל גבר הרוורס הכי גדול לעפר. לא בחינם יש גברים, רוב הבתי כלא זה מלא בגברים. 80-90% זה גברים. דיכאונות זה מגברים. גמגומים זה גברים. תראו כמה נשים גמגמות אתם מכירים בחיים שלכם. הרוב זה גברים. אצלהם כושר הדיבור הוא יותר מפותח. ברוחניות. רואים את זה גם בילדים. גם בילדים. נכון, בדיוק. לכם בת מצווה באיזה גיל? גבר באיזה גיל? יפה מאוד. לכן, הסבלנות היא המפתח, מורי ורבותיי. יש מושג שנקרא, עשה לך רב, אני לא רוצה שהפיצו יתקרו, אני בעזרה שם עוד 5-6 דקות. יש מושג שנקרא, עשה לך רב, וקנה לך חבר. זה לא מדובר רק על חבר, לספסל המגרש כדורגל. אלא, עשה לך הרב וקנה לך חבר, אומר הרמב״ם, חבר קונים. למה יש מושג של קנייה בחבר? קונים זה בכסף. למה צריך לקנות חבר? אומר הרמב״ם ככה. ואם לא ימצאהו את החבר,
צריך להשתדל בו בכל ליבו. זאת אומרת, טוב שיש לכל אדם חבר. טוב חבר קרוב, מאח רחוק, אח יכול לגור במדינה אחרת. בוא נאח שלי, דם שלי, כן? הוא לא לידך לעזור לך בשעת צרה. מי יהיה? השכן, החבר הקרוב. רחוב ליד, בשכונה, אולי בעיר קרובה, אבל החבר הוא קרוב אליך. הוא אומר, תשקיע בזה כסף, כן. בכל ליבו, אומר הרמב״ם, ואפילו מצטרך ליתן לו ממון כדי שימשכהו לאהבתו. שאמרת, תקנה חבר בכסף. אתה בא אליו הביתה, תן וויסקי, תביא משהו טוב. תזמין אותו, תשלם עליו. עד שישוב להיות אוהב ולא יסור מהמשך תמיד אחר רצונו. עד שיתחזק אהבתו. כמו שאמרו בעלי המוסר, אומר הרמב״ם, כשתאהב, לא תאהב על מידותיך. ואומנם, תאהב על מידת אהוביך. זאת אומרת, אתה לא תעשה דברים שאתה אוהב. תעשה דברים שגם החבר שלך אוהב. גם מה שהוא אוהב. תמשוך אותו, תעשה בשבילו, תשקיע בשבילו. ויתורים כדי שהוא יקנה על ידך. וכשיכוון כל אחד משני אהובים אל זאת הצוואה, יהיה כוונת כל אחד משניהם להפיק רצון חברו, ויהיה כוונת שניהם יחד, דבר אחד ולא ספק. בקיצור, רמב״ם אומר, רבותיי, חבר זה לא דווקא חבר, זה יכול להיות גם האישה. איך אתה קונה אותה? בעשייה, בנתינה. מה אמרנו? אהבה קונים על ידי נתינה, נקודה. בלי זה אי אפשר שתהיה אהבה. חוק ברור וידוע. האדם רוצה שהיא תאהב אותו. אם הוא נותן, הוא אוהב אותה. אהבה היא נתינה. כן. הוא אוהב אותה. אתה רוצה לאהוב את אשתך? הוא ייתן, הוא יאהב אותה. אבירן, אתה רוצה לאהוב את אשתך? אתם רוצים להיות אחד, אתם יודעים... אתה רוצה שאשתו תחזיר לו אהבה? כן. אני באתי את הקטע של ה... אני מסכים. הרב, יש לי שאלה. שאלה, רגע, תשמור את השאלה, אל תשכח אותה. תקשיב. כמה סוגי דבקים אתה מכיר? דבקים. דבק. מגע, חמש שניות, גורילה, יש שימפנזה, יש הרבה דבקים. איך אפשר לגרום לגבר שיתדבק באשתו? אישה תתדבק בבעלה. איזה דבק זה? יש דבק כזה? יש. מי אומר? התורה. ודבק? באשתו. יופי, תודה. צריך לדבק באישה, אישה בבעלה. איך עושים את זה? יש מילה אחת. וקוראים לה אהבה. כשאדם מגביר את האהבה אצל אשתו, הוא דבק בה. היא מגבירה את האהבה אצל בעלה, היא דבקה בו. הם נהיים לאחד. אתה חצי, היא חצי, התחתנתם, אז אתם אחד. כמה זה אחד בגימטריה? כמה זה אהבה בגימטריה? שלושה. בדרך כלל, אתה תראה בתנך, שכתוב המילה אהבה, בא גם המילה אחד לידה. שמע ישראל, שם אלוקנו, השם, מה אחר כך? ואהבת. ויואהב יעקב את רחל, נכון? אהבה. ובעיניו לימים? אחדים. חפש ככה בתנ"ך, אתה תראה הרבה כאלה. יש אהבה, זה מביא להיות אחד. יש אחד, יש אהבה. איך, מה הדבק? אהבה. איך אני מגיע לאהבה? על ידי נתינה. התורה שלנו. ונתן לך מפה עד להודעה חדשה. אני אגיד לך. לא, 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 גם הגבר צריך לעשות נתינה כלפי האישה וגם נתינה. בוודאי, מה שאני אומר עכשיו. נתינה רוחנית? גם רוחנית וגם פיזית, כלכלית, עונתה, כל מה שצריך. כשאדם נותן, הוא יוצר קשר. למה? בוא נדבר איתך בהיבט הרוחני. אני נותן משהו ממני, אחד נותן לשתיים. זאת אומרת, חלק מאחד נמצא עכשיו איפה? בשתיים. אז אני אוהב, אז אני, יש משהו שם, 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 שלי. אז אני, כל האדם אוהב את עצמו. אז יש שם, התחווה התחילה. ככל שתיתן יותר, אתה תאהב יותר. תראה כמה מצוות יש בתורה. בטח, אתה צריך לקנות לה... כל חג, בכתובה שלך אתה צריך להעניק לה? כן. מה זה אומר כתובה? זו תורה שבעל פה? אבל אני לא צריכה לתת לי. נכון, אבל... נכון, אבל אנחנו מחנכים את האישה גם כן ללמוד מפעולות הבעל. זאת אומרת, כל השיעורים שאנחנו מלמדים היום, האישה גם כן, אלה שמקשיבות לנו, ברוך השם מקשיבות הרבה, צריכות ללמוד. עם הקוד, עם
התרופה לאהבה זה נתינה, היא צריכה לעשות אותה פעולה. אתה מבין? הגמרות שלנו, תודה להן, מלאות, בכך שהאישה, שהוא יהיה השר אצלה, הוא יהיה מלך, והיא תהיה המלכה, מלך זה נתינה, בלי זה לא יעזור לך שום דבר. אם לא יהיה, תראה, יש, לא זוכר את השם, טטרוטיצין, קורטיצין, לא זוכר את השם של החומר הזה, שמופרש כשהאישה יולדת, במוח של הנולד, הוולד ושל האישה. כן, בזמן הלידה הוא משתחרר, וזה יוצר קשר עמוק בין הנולד למוליד. יש קשר גדול. הקשר הזה הוא טבעי, וזה על צד הנפש. מה זה אומר? זה טבעי גם ללוויה וגוריה. כלב וגוריו. החתול יכול להתאבד. יבוא לו עכשיו דוב, היא תקפוץ על הדוב. הדוב נותן לה כף אחת גומר עליה. איך היא מתאבדת עליו? זה טבע, שהשם טבע בעולם. שהאישה, עכשיו, מרגע לזה שהוא נולד, נוצר קשר. אבל הנשק הזה, הקשר הזה צריך להיות מתוחזק. אז הוא מתוחזק על ידי, כי אחרת מי יטפל בילד? אם לא היה קורה את זה, הוולד היה יכול למות. אין לי קשר אליו. היו מזניחים את הילדים. בתוך שלב ראשוני, השם יצר את הדבר הנפלא הזה. שישתחרר החומר הזה, ואז ייצר קשר בין הגבר, בין האישה היולדת לתינוק שלה. עכשיו, רואים שזה מתחזק אותו, איך? על ידי הנקה, כל ליטוף, כל נגיעה, כל נשיקה, כל הענקה שאמא מעניקה לו באוכל, בהחתלה, בהלבשה, במרחץ, היא מעניקה, היא נותנת, נתינה זה לא חייב בכסף, כן? אז נוצר הקשר. יכול להיות שכבר החומר הזה פג תוקפו, עובר, אבל כיוון שהיא כבר במצב של נתינה, היא אוהבת אותו. הילד יכול לשרוט אותה, יכול לברוח לה, בגיל 3 הוא בורח לה מהבית, רודף תחריו. הוא חושב שהוא יכול להסתדר לבד. אין לו טבע לאהבה את אמא שלו. הוא רגיל, בגלל זה בטוח. מי אוהב יותר? הילד, אמא, תמיד זה ככה. יש על זה דינים בהלכה. אם אבא פרץ לילד הביתה, או אבא פרץ, הבן גנב לאבא, אחד ירה בשני, אז רואים איפה יש יותר קונפליקט. יש אנשים שהשתמשה עליהם דעתם. יש אנשים שאני אומר שתמשה, ולא חייב להיות מטורף. יכול להיות, עזוב תרבות וכל זה, אני מסכים. יכול להיות שאדם כעס, כעס זה שיגעון רגעי. של לחץ של שעה, שעתיים, יכול לעשות טעות אחר כך את כל החיים שלו. אני מסכים לזה שיבוש הדעת. אבל בוא, אמא לא יכולה לדבר עם הבת שלה. לא מדבר עם הבת שלה. אני אגיד לך מילה אחת. קוראים לזה גאווה. גאווה. זה קורה כל הזמן, מעשים של יום יום. חבר'ה, אני צריך את זה. יכול להיות גאווה? גם יכול להיות שניהם. לא, אבל יכול להיות שהאדם עושה דברים טובים, או שדוגמה... אבל הוא אומר אצל האמא זה ככה, האמא זה משפחות חרדיות. רבותיי, אני רוצה לסיים את הקטע שלנו פה. קפיצות כבר מקררות. כן. רגע, איפה זה? או. רציתי לקרוא לכם פה משהו? או. לא, זה ארוך מן הזה, ייקח לי הרבה זמן. אז אני אדלג על זה להיום. נשאיר את זה לפעם הבאה. אני, פעם הבאה אנחנו נדבר על דבר אחד. זה שיטה, אני נותן לכם עכשיו, זה טיפ. תשמעו, קראתי את זה השבוע, קראתי את זה גם היום. זה דבר, דברים שמלמדים אותך. אתה יכול להצליח בזה הרבה בחיים, בלשכנע אדם אחר. מה השיטה? זה טוב מאוד למחירות. רבותיי, יש כלל, אומר לא לשכנע, אלא לתת לאדם להשתכנע לבד. איך עושים את זה? איך אני גורם לאדם לקנות מוצר שהוא לא שמע עליו קודם? איך אני מעביר למסר לאדם שהוא משכנע את עצמו שהוא צריך את זה? מה? איך עושים את זה? יש דרך, יש הנחיה, אני אתן רק איזה נגיעה קלה על ידי שאלות מנחות למשל. אתה נותן שאלות מנחות, הוא עכשיו צריך למצוא את הפתרון. הפתרון זה מה שאתה רוצה להביא לו, אז הוא אומר, בוא נה, אני צריך את זה, איך לא היה לי את זה עד היום? זאת אומרת, יש שיטה להעברת מסר בין בעל לאישה, אבל אתה תגרום לה להשתכנע לבד. אם משתכנע, אתה לא משכנע אותה. אתה רוצה להשיג דברים מסוימים.
כלכלת הבית, בלימודים, אלף אחד בית. איך עושים את זה? מה השיטה, מה הפתרון? בעזרה שאנחנו נדבר בשבוע הבא. אני לא, יש לי פה הכל... דוגמה אחת זה על ידי שאלות מנחות. איך ומה? אני גם בעזרה שם בשבוע הבא. אני רואה רבותיי, אני רוצה להודות לכל המשתתפים. שבוע הבא, אני מבקש שאנחנו נתחיל בזמן. אמרנו 8:15, אז יהיה 8:15. אני רוצה להעביר לנו את הסט השיעור, שעה לפני, לפחות בימי שני. ואנחנו נחתום את ה... אנחנו למדת את זה קצת גם מבית הלל. אני הכנתי פשוט פה חומר, וזה לא, אני לא אספיק, אני אכנס את זה, אני חייב לסיים את זה. אני למד מהשיטה של בית הלל ובית שמי. למה בית הלל, סתם ככה בבית שמי, רצית דוגמה, ההלכה נפסקה כבית הלל, מפני שהם היו אנשים... נוחים. מה הם? נוחים יותר. רגע, סליחה, יש אמת, לא? מה זה מעניין אותי נוח או לא נוח? מה זה נוגע עליי, אין נוח? יש אמת? בית שמי צודקים, הם היו הרבים. מה זה אכפת לי ענב? ענב, הפרסק, קלמנטינה, זה לא מעניין. או, אמרת עכשיו משהו חשוב. יפה, כיוונת. קלעת לממטרה, אז אנחנו דברים שאנחנו ניגע בהם בעזרת השם בפעם הבאה. אמר משהו שמי שהקשיב הבין ומפנים. תשמור את זה לשבוע הבא. רבותיי, זה שהוא נוח והוא נחמד והוא טוב, זה לא אומר שהוא צודק. אז הוא נחמד, אז בתי לנוחים ונחמדים, בשמה היו הרבים. אם האמת היא אמת והיא בצד שלהם, צריך לפעול לפי מה שהם אומרים. למה בסוף כן אנחנו בתי לנוח, בעזרת השם, בשבוע הבא, ואיך זה משליך עלינו לבית? ואם אני אהיה נוח ונחמד, זה תשמע על אשתי? יכול להיות מאוד. אבל איך זה? מה זה? יצטר, אבל זה דברי אמת. אנחנו בעזרת השם נדון בשבוע הבא. תודה רבה למשתתפים. ניפגש בעזרת השם בשיעור הבא שלנו. ברוכים תהיו.